צריכים ללכת מהעולם, ורבנו אמר שהוא רוצה אתכם פה בעולם. כן. ככה רבנו רוצה שאתם תהיו בעולם. כן. כן. פעם סיפרתם לנו. כן. יכול להיות. בצפת. במירון, שהייתם במירון. מירון. אז היה לכם ממש כמה ימים מאוד קשים. היה לכם כמה ימים מאוד קשים. וסיפרתם לנו אחרי כמה ימים שרבנו הייתם צריכים ללכת מהעולם, ורבנו פעל אצל הקדוש ברוך הוא שאתם צריכים להישאר פה בעולם. כן. יכול להיות. יכול להיות שהדיבור שלי הוא דבר גדול בפועל ואמונה. אבל הדיבורים שלכם מחזקים אותנו, שאפילו שאנחנו במצב כמו שעכשיו, לא להתייאש ולא ליפול שרבנו יתקן אותנו, כי אנחנו מרגישים שאנחנו לא בסדר. אנחנו פגומים מאוד, מאוד פגומים. אנחנו מאוד פגומים בברית, במחשבות, והדיבורים מחזקים שרבנו ירפא אותנו, הדיבורים שלכם. כן, רבנו שלי, מה שהוא רוצה בשבילנו, אנחנו לא יודעים טוב, הוא נוציא את כל עשרוי, את כל נפשו בשבילנו. הוא יצרח מאחמנות עלינו. ולא בחינם.